כמובן שאין מים, יש רק אוויר. אין מים? זו לא בעיה. היה! בעיה? היה! ככה אני אוהב אוויר! בלי מים! גדול! הכנתי תה ועוגיות מצוינות. ייכנס פנימה. היה! זה לא פנימה. פנימה! אתה יצור מצחיק. בוא, אעשה לך סיור מסביב. זו בועת האוויר הפרטית והקטנה שלי. האוויר הזה הוא הכי יבש, הכי נקי והכי אוורירי שיש בים הזה. שם נמצאת בריכת הציפורים. זה צהלון שלי. הוא מספק לי אוויר נוסף. הכיפה הזאת עשויה מהפלסטיק הכי קשיח שיש, הוא באמת קשוח. נכון שזה מדליק? שמע, לא היה קל להגיע לכאן. בהתחלה גררתי את הכיפה על סירת גולה. כשירדתי למטה, הרגלתי את המקום. זו המכונה שלי, ככה אני שומרת על כושר. בוא, נלך עכשיו לשתות תה. זרת! זרת! הבאתי לך פרחים! בשבילי? כמה מתוק! אתה בסדר? כן! אני בסדר! אתה יודע? אתה יצור הים הראשון שבא לבקר. אני באמת מתפלא למה! אני יכולה להביא לך משהו? מים! יהיה נחמד! אלך לשים אותם באגרטל. אל תמהרי! אני חייב לצאת מכאן! אני מחבבת אותך, בובספוג. אנחנו יכולים להיות חברים טובים. כשאתה מבולבל, זרת אל על.